חברים, מצד אחד, ברסלב החסידים, חסידי רב נחמן, וזה ננאיס צורה. דמצא ויצטר, כרגע, אז די גבולות, צוערנגן אין אוקראינה, כדי צוקומן, זך משתתף זין, to the מייליגן קיבוץ, פורי ששונה, טוב שימפי א', איזין הגרויסי סקונה. נווייסה נוח נשקיינה, ואז איסי זין, ואז איסי טויסקוקן, דיינקה נמייבשן, שינדו גם צסך מנשן אין אומן, אובר, טויזנטר, צנדליקה טויזנטר, שטיין וקוקן הרויסן, זה וילן קומן. ודמצא בנשפושת דם יור, פנטוף שינפי א' רוי ששונה, נור דם יור, ווס מגיפין איזך נוחי מיטן, פנטי גם צמצא פונדי, מגיף פון קורונה, מדינס, ראש הממשולס, דנוסי פון אוקראינה, דוין ארץ ישראל, על פי דרכי הטבע, עוד נפמח די גבולויס ומלוס תשטר איינגן. ווס דף מיוטון, ברסלב החסידים, מנש ווזי גלייב מרב נחמן, מכן עשו טיילן אוף דרי חלוקים, ומדף זה יהיה קלור מדם, וזה יהיה ליכטיק מדם, ודו זף מיוטון למייסה. די ארש תזך, אין, אסך תוירס מרב נחמן דליקותי מוהרן, אסך מאמורים פור רב נחמן, אין סיכס ארן, חיים מוהרן, פנמיליק רב נוסם, דתלמיד פור רב נחמן, ליקוטי הלוחס, קום טון לרנטון זויסט, לוז נישט אופ דיין רוצן בשום פוני ואויפן, דיין מחשובס, דיין גוטה מחשובס, דיין רצוינס, דיין כיסופים, דיין געגועים, דיין אישטויקקוס, דיין נגונים, דיין מצב רוח, דיין קלורקייט, דיין זיכרקייט, ורב נחמן רופטסון, מניוי סמויח, לא זנישט בדיר אין מחשובה, ובדיר אין הרצן, הריינגן, המניה, וזוויל סידו גש מייסדי כחיצויניס, די כמיניאס, ווס לכויר על פידר כהטבע, כמנישט, קומן אוף אומן, לא זנישט בשום אויפן, אז די מחשובה זול דו גוירם זיין, צו, נמן טרחטן, שיין, בסדר, ווס כן נכתון, חפינה אוינס, אוינס רחמונס פטרי, ממילא, טרחטר שנשפונדם, רדר שנשפונדם, תויך שנשתינדם. תוקר נחמנים, בשום איפה נשת. לוז נשת אוב דיינה מחשובס, דיינה רצוינס, דיינה כיסופים, דיינה געגועים, דיינה תפילס, דיינה נגונים, ודיין קלורקייט, ודיין זיכרקייט. איך גי זין בעזרס השם מזבורך דם, רוי ששונה פונטוף שימפי א' דורט נין אומן, ערב רוי ששונה בדמיילי קנציין, רוי ששונה אין אומן דם נלם דן קייב אפור רב נחמן. היי, סידו מניאס. סידו מניאס. סידו עיכובים, שוורם מניאס, סידו סקונס, מירן זרדף מאחטינגם דורטן, מרדפטן עלי אשתדלס, נשתה זה ואלי יור, צריך לשכן את טרפון סוזמן הזה פיל, צנדליקה טויזנטר מנשן, טויזנטר מנשן, הונדטר מנשן אינם פלאץ, מידפן דתפילס את זיין אופרנדסות איפן, דגנצה מצב מברמסי אין זיין אופרנדסות איפן, יורך במסכים, עבדה, ושמרתם מועד לנפשי שיכם, זה המצפן די אליקה תוירה, תראי לי כרבת זוקנס קנית שמי סייפה וידו ויסט, פוסייף קוט נשוכון אורך נשתווגן. דב זכחתינגם, פזיך ופאנדרה. אובר, דר אובר, דר אבו לידגרס תוסות. מי מחשובה, מי רוצה, מי צ'וקה, מי כיסופי, מי נגעגועים את נשוורן, כן משהו שבמשהו כלנו. ירגלייב, הדוסי דה רוצה פנמי לקרם רב נחמן, ונרגלי בזרק בן הצדיק אמס, וכל דבורי במזוות צדק, ונעזרת גזוק תזלי גרויסקייט פמי ראש השונס, גרס אפון אלס, גלי ביכים דם, אין אין תקסור איכת, ונוחמרר. אי ביך זה, אז איך המניאס, אז איך העיכובים, אז איך הבלבולים, נפשט, אז דר אין תקסור קומן צוהם, איתנו חסך, חסך אחר. סי לתיק נשום מסיסרויל דיבוזי קומן דורטן, וסי כשליח יציבו פדיגמצו, ודרב נחמן גזוק, תלוי מבעיה, אתם תלויים בראש השונה שלי. דיבוזי קומן צומר. אלו כל אוילום כולו איתו לברוש השונה שלי. יחגלי בינדם. ובעזר השם, יחלוס אויספין חלדות נזיין. מדפתון אלי אשתדלס על פי דרכי הטבע. צוגריתן, זיין ער נוחננת, אבו כמפורם, וזהי כמפורם, זך צוגריתן עובדם. מה מזיין גרייט? יחבין גרייט, זו אום קומן דורטן, זה מיילי קיצים פורם נחמן, דורטן זוג ניצן קפית לחתילים ערבו שונה, ונדם נראש השונה דורטן אינומן. די צווי זך דו זיין כלור, תון אלי פעולס אלי אשתדלס. דריטה זך, ירגיב זך איבר אין גנצן צונם רוצנה בירקל אילומים. ירבי מקיים בטל רצוינכו מפני רצויני.
תחיליק רב זקטור יפה בייס ואית מחיליק. אדוס מבט זה עדיין גייבה. עדיין כוי חיבו עצם יודי. איך כן נשתה לנגורון, יש רבו הנה שלהם. איך בידי בייגם צו דיין אינט. איך גלי בזך דו דוסטון. ערך נשטוף צובל, נוצו ורט, נוצו אוף, נוצו בינקן, נוצו דוון, נוצו זינגן אוף דם. איך תו אלה מיין אישתד לסוכנן ויסם למייסה וזה, איך כן הרויס פרון און קומנדורטן, איך תון שטרקר אישתד לס, מרוי צויס פון גלץ, איך תיקונים ראשון, את ראיליק רבזק תוירי צווית נחיליק, די הגיעס ונדי תירחס ונדי צויס מומוין, מח תיקונים בנפש האודום, איך אל תון, מרוי על היו, אבל ראיליק רבוי נשאלו אלום, תאיר רבה שפר, דו בזבל לבוסט, איך גיב זכי בצודיר, תו מחולי לבחס, איך אין איש מצליח זין? איך אין איש צברוך עבר? איך אין איש צשוס עבר? אבו איך זל זין? עוד הרוב דיווגן, עוד הרבה מיר, אבו איך בוין אין ארץ ישראל, אין אמריקה, אליך בלייבן דורטן, בזדיל הצמינות הלכתו נשתדלס. בזערב ראש השון הלכתו נשתדלס. כל זמן מכן הלכתו נשתדלס. במחשובה, ברוצם, בצ'וקה, בכיסופים, בגעגועים, ובהשתדלס למעשה. עובר חולילה וחסטו מכן יש כן אין איך אל וייטו פריילך זיין, איך אל בקאבל זיין דמי לקרוא שונה מת מי וי, מת מי נקינדר. איך אזך צוזם מנמי מתאמיני אלפון ברסל וחסידים לכל הפוחס ועוסמר אגרסר מייני חשבר, ונחגי נאב ראשון לצוק קברי צדיקים, חדור זונג ציין קפית לחתאילים, וגם הפרוטה לצוק הזונג רב נחמן, איך בנעזי ויבדיר ברנציין. איך הוא גיבולד קומי נכון נשגי קנט, איך הזיין הפריל אחר ראש השונה, איך לא מפריל אחר ראש השונה, מתמי וי, מתמי נקינדר, אבו איך אינו זיין, איך אין איש צוברוכם ורצו שוסמר, אפילו אופקי מינות אופקי סקונדנישט, ודווקא דמות ומוזיין המקבל אוף זיך, צוקנן זיין אין עזם מצב, אפילו תום החולילה מתונז לשלוזם מן השומיים, סית נסלבש ורן דרכי הטבע, אף עזסות סיבון, עזסות ציבר, בדוס על ציבס בדרכי הטבע, איך אל תון מיני אשתדלס מדגרסטי אשתדלס, על אשתדלס. אני מתפריד גרד, במחשובה, ברוצם, בצ'וקה, בכיסופים, בגעגועים, בניגונים. חתון גש בזדיקי אשתדלס, חדשו ותונכת, חרוטו, מחזון ריבויינה של אילום. וואו, מסתבך או גזינדיקט. יחלקו כמו ווס איך דף מתק זין, אפשר בניחי שוון גינוג מתאהב הסחבירים, אפשר בניחי שוון גינוג בשמירה סעיניים עובדי וגן, אפשר בניחי נשגוון גינוג מתפילס וכיסופים וגעגועים צוקומנדורטן, אפשר נישט אין גאנצן גענוג איז גניצט די רוכן איז די קערמאצ וואס מיר קענען נאָר אויסזעצן אַלע מחשוב איז קען רוף גענוף פון קאָב עס קען גוירן זיין אַ הירו צו ווען אַחרות אב דעם וואס איך האניש גיטונג גוט אין דער ריבער אפשר דאָ אגזייער אַ מלוס מונ נישט קומען דאָס איז בפראט און אזוי בכלל אַלע ברסל וכסידים אַלע מענטשן פון נחמן טראכטן וואס אבער גיטונג נישט קען גוטע זאך וואס ער מחלויק איז אבער גיטונג במשך די יאָר וואס פערע פירוד לבוב איז אבער גיטונג במשך די יאָר מודוס איז גוירן די גזייער און איך האב חרות אב דעם דאָס אַ חיליק פון די שטאַטלס und in dieselbe Minute rein in meinen Kopf. Tomer, boi reko lelomim, du es mir nicht schlossen kommen. Ich bin mit dir, bei mir in Kopf. Nicht, dass ich mir sage, mir ja ist. Ich hatte dann weiter meine Stadles. Aber zu brochen werden, zu stochen werden, zu klappen werden, mit Jüdisch werden, bei Atzwes werden, dann, bis schon mal einfach nicht. Aber wo ich will sein, in was für ein Medina, in was für ein Gewul, in was für ein Platz ich soll noch sein, auf dem Weg zu reben nach mir. Oder ich habe nicht kein Terrorist vor mir klar. Ich bin in Eretz Israel, befragt in Eretz Israel. ארץ ישראל, צריך לדעת על שיטי ונדאי עם ברסלב, אז צריך לשתוק עם בירו רב, צריך לדעת הכי רצפה מפון ארץ ישראל. אלך זיכר פונדו איך את דינן דמי בשנו רואי ששונה בנחת, רואי ששונה בתוג, מידי תפילס, מידי מייריב, מידי שחריס, מידי מוסף, מידי תקיע שויפה, מידי קירה סטוירה, מידי מינכה, מידי נעילה, מידי צוויתן תוג, מידי מתחייס ומצימכה, מידי סודס ורואי ששונה, מידי וייבית, מידי משפוחה, מידי קינדר. ועל רבוין שם דוס מונש גילוס קומה. אבל רבוינה שלו, איך מידי מוידיע, איך במגל לדייתי. אז אפילו איך עובדים מחשובה במיריקופ, וניחל דוסטון תום יכולי לבחס, איך נשתון קומן. אבל חווייתו תון, דיירשת צווי חלוקים, בזדי לצטי מילות. איך תון, אלה מיני אשתדלס, מחשובה, רוצן, צ'וקה, געגועים, תפילס, אשטויקקוס, ניגונים, לרן דיוניונים, זך צוגריטן, ונתום פעולס למייס, חרות תום הלא עובר בוסיק חוגיתו נשגות, מקאב זן הלא עושית חנוויתר נשגח פיר אופה זעס עוד וג, ונתום פעולס למייס, אשטדלס פון ווספרה וזייט איך כן אוטון כדי צאון קומן, איך גייד אוס וייט אוטון, רבוי נשאלו אילום, איך בידי ברגן בדיין אינט, דוסי התמציס שבתמציס, ודם זך מסבוי נזן אין דיוורטר, כדי צאוס אופלר נגות, אין דם אילי כתק ון אלול, פוסים מגיבים צווי ווחם ביז ראש השונה, ומיר אופו צדם איבשן, אז עד רחמון אסום אופונס, ומיר אל כן וקיים זין, מתוך שמחה ושל בס הנפש, די אילי כצבוי פן דם אילי כרבן, מזול קומנצם, על כגרסס פן דם אין אשתור, לתיקן לשום אס ישראל, לתיקן כל לכות ואיכות וסקום דוטן, ולתיקן די גמצה משפוחה, ובתום מאמינים, אז היא בתיקן בשליחוס פן גמצ כלל ישראל,
und mir offen, adafke die Menies und die Kuvim und die Bilbulim, was man sagt, Mesgabo sein auf dem, hat uns Geurem sein, aber wir können kommen zu dem Eilike Reben mit Azamoyach, mit Azaharz. Und dort in Beemes, euch ist in die Zeit, wie sie darf zu sein, mit euch Iskalelus, mit euch Ahave, mit euch Iskapzes, von allen Neshomes zusammen. Und eure sein, die Geulo, Akroivo, wa Aschleimo, hat die Jahr von dem Corona, von dem Tovshin Pei, solche Wehren, wie Itnu, Lecho, Kesser, Melucho. חיסקו וימץ חברים, ומרוב צמאי בשם מצח טרף מרוי ששונה בדמי לקרם מנומן. חזק ואמץ, הליך תיקר יום.